שלום רב לכם חברי וחברות מפלגת העבודה. שמי סלח סעד, אני בן 49 מהכפר הדרוזי בית ג'אן שבגליל. שירתתי 12 שנים בזרועות הביטחון. שימשתי בעבר מנהל חטיבת הרשויות המקומיות בהסתדרות ויושב ראש מרחב מרכז הגליל ופעיל פוליטי וחברתי. אני מתמודד ברשימת מפלגת העבודה בפריימריז הקרובים. החלטתי להתמודד על המשבצת הדרוזית במפלגה על מנת להמשיך את הברית ההיסטורית שנחרטה בין המפלגה ובין הדרוזים בישראל מאז קום המדינה. ההחלטה שלי להתמודד על המשבצת הדרוזית ברשימת המפלגה לכנסת לא הייתה קלה עבורי. אולם לנוכח האתגרים שאנו עומדים בפתחם, מצאתי לי נכון להתמודד על מנת להשפיע ולשנות ולהביא למפלגה ולפוליטיקת האיחוד ואת החדש. חבריי וחברותיי מתפקדי מפלגת העבודה, אנו עומדים בפני תקופה קשה ומעניינת, הן מבחינה כלכלית וחברתית, והן מבחינה פוליטית ומדינית. ורוחות השינוי שהחלו בשנתיים האחרונות משאירות אותנו המפלגה האלטרנטיבית לשלטון, ועל כך עלינו להתלכד יחד ולבחור את הנבחרת האיכותית שתייצג את כל חברי המפלגה, שתהפוך את המפלגה לפסיפס של ישראל. על כן אני פונה אליכם ומבקש את אמונכם ומבקש שתבחרו בי למשבצת הדרוזית ברשימת המפלגה לכנסת. תודה רבה.